הנה עוד משהו שסכם לנו את השבוע הזה. אנחנו אומרים לילה טוב ליעקב אחימאיר. שלום לך אמיר. עיתונאי, עורך ומגיש בכיר, חתן פרס ישראל לתקשורת. יעקב, אתה מתבונן על המפץ התקשורתי שעברנו השבוע בערוצים המסחריים בישראל. ולפני שנדבר על התוכן של החגיגות, אתה מסכים להגדרה הזו? זה באמת מפץ מה שהיה, או מה שהיה הוא שיהיה? זה לא מפץ, אני חושב שכל מי שיש לו חשבונית בבית יכול לעשות את החישובים ואת חילופי המספרים ולהגיע בקלות לתוכנית שהוא רוצה באחד מהערוצים המסחריים. זה לא מפץ, זה איזשהו סידור טכני, מנהלי, ללא משמעות תוכנית. יכולה כן. להיות לזה משמעות מבחינת התוכן, כי אני מאוד מאוד מצדד בתחרות, אבל נראה מה יהיה בעתיד. אתה אומר סידור טכני חדש, ואתה מגדיר את חגיגות הפרידה האלה במסגרת אותו סידור טכני כאלבון לאינטליגנציה. תסביר לנו. אלבון לאינטליגנציה, זוהי לשון המעטה. אני חושב שמי שהיה אחראי לחגיגות הפרידה האלה, כפי שאתה מכנה אותם, חושב שבמדינת ישראל יושבים 8 מיליון מטומטמים, נבערים מדעת, שלא מבינים מה שאומרים להם, שלא מבינים מה שמשדרים להם, ופשוט מאוד העליבו ציבור גדול, שכאילו ירד מן העצים זה אתה. כן. פשוט מאוד. אין לי הגדרה אחרת. מה, זה המסרים, זה הניסיון הזה, המסרים שבעצם ניסו להסביר לנו את המעבר הזה בין הערוצים, זה העלבון לאינטליגנציה לדעתך? כל התשדירים וכל השידורים וכל התוכניות שהיו מסביב. כן. אני לא מדבר על המעבר. כנראה שהיה צורך במעבר הזה, בשינויים הללו. אני מדבר על הדרך שבה הוצג המעבר, על התוכן של השידורים השונים, תזכרו, 2 זה 12 ו-13, בכל תוכנית רצינית ופחות רצינית. באמת, מה זה היה? למה העליבו אותנו? יעקב, כשדיברתי קודם על מפץ, אז אולי כיוונתי שהשאיפה שלנו כציבור בשינויים כאלה בשוק התקשורת, היא שסוף סוף אולי נראה מגוון של דעות על המסך, או לפחות שיקוף אמיתי של החברה הישראלית על הגוונים שלה ועל העמדות שלה. אתה אומר, זה לא יקרה לנו גם המהלך הזה. אני לא חושב שלכך הכוונה, ואני לא חושב שיהיו הרבה שינויים, כי מדובר למעשה באותן תוכניות, רק שהן נודדות מאפיק לאפיק. מדובר אפילו באותם מגישים. אני לא אומר שהכל רע בערוצים המסחריים. גם אני צופה מדי פעם בפעם בתוכניות של הערוצים המסחריים. אבל אם יהיה שינוי, אני לא יודע, אפשר לקוות. אני באופן אישי מאוד שמח שישנו ביזור בתקשורת, שישנו גיוון של דעות, של גיוון של תוכניות, ואני מקווה שככה יהיה. אבל מה שקדם לכך, אני חוזר ואומר, ממש אנחנו זכאים להתנצלות. יעקב אחימאיר, היה לנו לעונג לשוחח. תודה רבה לך. תודה לך, אמיר. תודה רבה.